בני האדם יבינו, תורה זה לא ביד של צדיקים, זה אני יכול לעשות איתם מה שאני רוצה. הרב אמר, מה זה הרב אמר? מה הרב קם בבוקר, החליט להגיד, מה אתה חושב שזה בגץ, הוא קם עם עצבים, אז הוא דופק אותך לכלא 30 שנה? אשתו הצבנה אותו, אז הוא דופק לך כנס 200 אלף? ואם הוא קם עם מצב רוח, טוב, אז הרווחת? מה זה? צדק, צדק, תרדוף. תורה שלנו היא אמת. גויים היו באים להישפט אצל יהודים. גויים, ערבים, היו באים להישפט אצל הבן איש חי, אצל רבי יעקב אבו חצירה. אמר להם, למה אתם הולכים לשייח? אמרת, וואלה, תורה שלכם אמת. וואלה, אמת פה. בוא, בוא, אמת, בוא. הם יהודים. יהודים טוב מאוד. וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי. יצר הרע יתפוס לך מהגרון. וינסה לשקר אותך ולשבש לך כל מערכות השמיים והארץ, להראות לך כאילו, וואו, מה יש בצד השני? הלו, בן אדם, אני אגלה לך סוד. אין שם כלום. אתה הולך וילכו אחרי ההבל, ויהבלו, אומר הנביא. ויהבלו, נהיו אהבלים. מה יהיה לך בחוץ? מה אתה חושב, שמתחלל את השבת לך חיים טובים? שמתעבוד בשבת לך חיים טובים? תהיה סוס. מה תהיה? עובד בראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שביעי, שמיני, תשיעי, עשירי, 11. עובד. עובד. יום מנוחה, נתן לך שחרור מתנה. כי תצא למלחמה על אויביך. דע לך, יש לך פה אויב אכזר שלא ייתן לך דקה מנוחה. אתה ישן לו והוא ער לך. ואחד הבעיות שלנו, רבותיי, זה הרבה פעמים ביטים החוצה. ואולי יש כאלה שהם שומרים תורה, והוא מסתכל על האחר. שאינו שומר תורה, ואולי לפעמים בר מינן הוא מקנה בו. תראה את זה, דרך רשעים צלחה. וואלה, חוגג, כיף. יש לו אופנוע ים, אופנוע יבשה, אופנוע אוויר. בן הזה, מה אין לו? עף הבן אדם.